מאמר הלכה למשמעת הרב חיים קניאבסקי וחכם שלום הכהן מתופח המלכה לרב אורי זוהר והרב שמעון בן חביבה זכר צדיקים וקדושים לברכה, זכותם יגן עלינו ועל כל ישראל ולהבדיל רפואת דוד בן רבקה ומשה בן הלנה, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש, רפואת הגוף, בתוך שאר כל עמו ישראל, השתה בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. הלכה בהלכות הדלקת נרות בערב שבת. הפתילות שמדליקים את הנרות בערב שבת צריך להיות פתילות שנמשכות אחרי השמן, כדי שהפתילה, הנר, בשעה שאתה מדליק אותו, ידלק יפה. אותו דבר השמן שמשתמשים איתו צריך להיות שמן טוב, שנמשך יפה אחרי הפתילה. פתילה שלא נמשכת יפה אחרי השמן, אז הדין הוא שלכתחילה אסור בכלל להשתמש איתה. לא מדליקים בזה. לא מדליקים בזה, יש פוסקים אומרים שכך גם להלכה. לא מדליקים, כיוון שיש גזרה שאם הוא רואה שהפתילה לא דולקת כמו שצריך, הוא עלול להטות את השמן לפתילה ביום שבת, שמי יתה. שמי יתה, לכן אסור להשתמש בפתילות כאלו. הנרות שעבה שיש לנו היום, יש דעות בפוסקים, בראשונים כבר, האם מותר להשתמש עם נרות שעבה. יש כאלה רוצים לומר, הרבה ראשונים, שנרות שעבה אסור להדליק בהם נרות בערב שבת. ככה יש גם אומרים בדעת הרמב״ם שלא להדליק. אבל מצד הדין מותר להדליק איתם, גם עם נרות של שעבה. מכל מקום מי שמקפיד להדליק עם נרות של שמן זית, שמן או שמן זית, עוד יותר טוב, זה מצווה מן המובחר, ודאי דבר גדול מאוד. כתוב בספר חסידים לרבי יהודה החסיד, אחד מהראשונים. הוא כותב שהיה מעשה באדם אחד שזכה לאריכות ימים ושנים, ולא מצאו לו שום זכות. היה אדם פשוט, מה שנקרא עמך, לא ראו בו איזה משהו מיוחד. הוא אומר, הדבר היחיד שמצאו לו זכות, זה שהיה נוהג להדליק נרות שבת רק בשמן זית בלבד. בגלל הדבר הזה, גרם לו שזכה לאריכות ימים ושנים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.